שבת שלום, פרשת ויקרא. הפסוק הראשון נראה ממש מיותר. ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד, לאמור. אחר כך מתחיל, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם את כל הלכת הקורבנות. היה אפשר להתחיל, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל. רש"י מפרש כל חלק של הפסוק הזה, רק נביא פה שני דברים. מסביר רש"י ויקרא שהשם היה קורא למשה לפני שמדבר אליו. אבל לא היה קורא אותו לפני שמדבר, ולהפסקות לא היה קורא אותו. לקריאה היה דיבור, להפסקות, לקריאה, לדיבור הייתה קריאה, ולהפסקות לא הייתה קריאה. מה כל זה בא ללמדנו? זה בא ללמדנו על נבואת משה המאוד מיוחדת. ויקרא לשון חיבה. היה כאילו, כביכול, קרבה בין השם יתברך למשה רבנו. כמו שכתוב בפרשת בעלותך, פל פה הדבר בו. לא בחידות. אז אכן, ולא בחידות, ולא במראה כמו כל הנביאים. הוא נביא שוני לגמרי מכולם. וזה מה שבא ללמד אותנו ויקרא אל משה. ולמה לדיבור יש קריאה ולא להפסקות? כי באמת אין הפסקה. הקדוש ברוך הוא נותן למשה רבינו זמן להקל מה שלמד. אבל זה לא שהקשר בינו לבין משה נפסק. ולכן לקריאה יש, לדיבור יש קריאה, להפסקות אין קריאה, כי אין באמת הפסקה גמורה בין הקשר של משה עם ריבון העולמים. שבת שלום לכולם.